שלום, סרטון הבא במשוואות דיפרנציאליות, נעסוק במשוואות מסדר שני, עם מקדמים קבועים אי-הומוגניות, וספציפית בשיטת השוואת המקדמים. עכשיו בואו נראה את התרגיל, y תגיים ועוד y שווה 4x, e ב-x, אני צריך לכתוב, y כפונקציה של x, אוקיי, איך פותרים כזה דבר, ולמה שיטת השוואת המקדמים? יש לי מקדמים קבועים, ובצד השני, אגב ימין, יש לי פונקציה שתלויה ב-x. אני מסתכל על הפונקציה הזאת ועל הנגזרות שלה עד ומנסה לראות האם לפונקציה ולנגזרות יש איזושהי חזרה על עצמה, אם יש חזרה מתישהו בנגזרות על הפונקציות שהיו עד שם. אז אני מסתכל, נגיד הפונקציה שלי זה, זה x, e ב-x, עד כדי קבוע כל העניין של החזרות. הנגזרת שלו זה e ב-x ויש עוד פעם x, e ב-x, אז יש חזרה על x, e ב-x, והנגזרת של e ב-x זה עוד פעם e ב-x, אז אם ל-qx ולנגזרות שלו הן מתחילות לחזור על עצמה מתישהו, אז אני הולך על שיטת השוואת המקדמים, וגם העניין של הפונקציה והנגזרות שלה עד כדי קבוע, יהיה לו חלק בהרכבה של הפתרון הפרטי. אם לא, אני הולך לשיטת הווריאציה. אוקיי, אז אנחנו החלטנו בגלל שהפונקציה והנגזרות שלה, יש להם חזרה על עצמה מתישהו בנגזרות, אז שאנחנו הולכים על שיטת השוואת המקדמים, ובשביל זה אנחנו צריכים להתחיל עם פתרון המשוואה ההומוגנית. השוואה הומוגנית זה שאני לוקח 0 במקום ה-Q. אוקיי, בואו נפתור את זה, מזכיר לכם עושים הצבא, k בריבוע שווה y תגיים, k שווה y תג, y שווה 1, פותרים את המשוואה הריבועית שיוצאת לנו. במקרה שלנו זה פלוס מינוס i, זה פתרון מרוכב. אם יש לי פתרון מרוכב, אני מזכיר לכם פתרון ההומוגני הוא e בחזקת ax, זה a ועוד bi, a אצלנו זה 0, b אצלנו זה 1. פלוס מינוס בי-איי, אז 0, a, b, 1, אז הפתרון הוא e בחזקת ax, c1 קוסינוס bx, ועוד c2 סינוס bx. אוקיי, אז עכשיו נציב, b1, a, 0, זה מה שנקבל. אז זה הפתרון ההומוגני. אחרי שיש לי את הפתרון ההומוגני, אני הולך לפתרון הפרטי, שנפתור את המשוואה ההומוגנית, ובשביל הפתרון הפרטי, אמרתי, אני צריך להסתכל על qx, ועל הנגזרות שלו, עד שיש חזרה על עצמם. תהיה חזרה אחרת לא הייתי בוחר בהשוואת המקדמים. אז באמת שאני מסתכל על הורי פרטי, אז זה qx עד כדי קבוע, כן הכל. אז אתה קבוע הרבה אפשר להוריד. הנגזרת שלו זה שוב, זה ex ועוד x e bx. e bx בסדר, הוא לא חוזר לעצמו, x e bx כן חזר על עצמו מהפעם שעברה. ואם אני אגזור את x עוד פעם אני אקבל x, ולכן עד כדי קבועים, הפונקציה והנגזרות שלא חוזרות על עצמם זה x, e ב-x ו-e ב-x. ומזה אני מרכיב את הפתרון הפרטי. זה a1 x, e ב-x ועוד a2 e x. המטרה שלי עכשיו זה למצוא את a1 ו-a2, בשביל למצוא מה בדיוק הפתרון הפרטי. אבל ככה זה הצורה של הפתרון הפרטי. a1 חלק 1 ועוד a2 החלק השני, עד שיש חזרות. עכשיו, שיש לי את הפתרון הפרטי, אני גם מסתכל על הפתרון ההומוגני. אם כאשר הרכבתי את הפתרון הפרטי, יש, קיבלתי באחד החלקים איזושהי חזרה על הפתרון ההומוגני, על החלקים של הפתרון ההומוגני, למשל היה כתוב לי פה a1 קוסינוס x, אז הייתי מכפיל את הפתרונות של הפתרונות הפרטי ב-x'ים, עד שזה כבר לא היה אותו דבר כמו הפתרון ההומוגני. מכפיל ב-x'ים עד שזה לא יהיה אותו דבר כמו החלקים של הפתרון ההומוגני. אצלנו אין. אין לי חזרה, אז אין לי מה להכפיל x. אוקיי, אז זה הפתרון הפרטי. עכשיו אני רוצה לגלות את a1 ואת a2, בשביל זה אני אגזור פעם ראשונה, אגזור פעם שנייה ויציב בפונקציה. אז הנה גזירה פעם אחת, גזרתי y פעם אחת, זה מה שקיבלנו, שימו לב שכאן יש לי גזירת מכפלה, וזה החלקים יש כאן סכום, נגזרת ועכשיו אני עושה נגזרת שנייה, שוב החלקים האלה בסדר, כאן יש לי נגזרת מכפלה וזה מה שאני מקבל. אני לוקח את y, y tag ו-y tag i, מציב ב... פונקציה הזאת, וזה מה שאני מקבל, כן? כבר עשיתי את הצבא. כשאני לוקח את y, y tag, y tag i, מציב בפונקציה המקורית שלי, זה מה שאני אקבל. נעשה איזושהי קצת צמצום, אגב שמאל, זה מה שאני אקבל, ועכשיו בוא נשווה את המקדמים. צריך להיות נכון לכל x, אז המקדמים פה שלי ב-x צריכים להיות שווים למקדמים פה שלי ב-x, אבל פה המקדמים שלי ב-x זה 0. והמקדמים של x, e, b, x צריכים להיות שווים למקדמים פה של x, e, b, x שזה כאן 4.
אז 2 1 ועוד 2 2 צריך להיות שווה 0, כי אין לי פה x באגף ימין, ו2 1 צריך להיות שווה ל4, זה מההשוואות של המקדמים של x עם x. מזה אני אקבל ש-a1 שווה 2, ואז אם אני יציב a1 שווה 2 כאן, נקבל a2 שווה מינוס 2. ולכן אני יכול להגיד שזה הפתרון הפרטי שלי, a1 x e ב-x ועוד a2 e ב-x, שזה מה שיוצא לנו. אז זה הפתרון ההומוגני, זה הפתרון הפרטי, הפתרון הכללי זה הפתרון ההומוגני ועוד הפתרון הפרטי. זה יוצא c1 קוסינוס x ועוד c2 סינוס x ועוד 2x e ב-x מינוס 2 e ב-x. זהו, סיימנו. הרבה בהצלחה.